תסביר לי מההתחלה מה קורה כאן. אז זה מפחד וזה מפעילות ומפה יוצא כל המים ומפה זה דוחף. מה זאת? מה זה החלק הזה פה? זה המנוע. זה המנוע או בוכנה? בוכנה. רגע, לא, אני רוצה שתסביר לי קודם כל איפה המנוע החשמלי ואת מה המנוע החשמלי מסובב? הנה. המנוע החשמלי איפה הוא? הנה. את מה הוא מסובב המנוע החשמלי? את הגלגלי שיניים. את הגלגלי שיניים, ואת מה מסובבים הגלגלי שיניים? את זה. את הבוכנה, נכון. יש שם בתוך הבוכנה שהיא הולכת קדימה ואחורה, היא שואבת את המים. מאיפה היא שואבת את המים? מפה. ולאן היא דוחפת את המים? לפה. דרך איזה צינור? דרך איזה צינור עולים המים? הנה. מהצינור הזה הם עולים לתוך הבוכנה, נכון מאוד. ומתוך המשאבה, איך המים עולים למעלה לתוך הטיל? מאיזה צינור? מזה עד לזה. נכון מאוד. ואז כשהמים נכנסים לתוך הטיל, מה קורה להם? הכדור צף למעלה. ואז כשהוא מגיע עד ללמעלה, מה קורה? הוא דוחף את הפקע. נכון. ולאן הולכים המים משם? מה זה צינור הקטן. בחזרה ללמטה? כן. אז בוא תראה לי איך זה עובד בבקשה, בוא תדליק את המתג. חזק. למה אתה מתכונן? לפקע. אתה שומר שהפקק לא ייפול לרצפה? מתי עכשיו ידחפו אותו? טוב. יפה מאוד, תחבר קודם תחבר רובי. מעולה. מה אתה עושה עוד פעם? כן. טוב. טוב. מפה זה דוחף וזה מסובב את הגלגלים והגלגלים מסובבים את זה והפלות עוזרים שם וזה עוזר שהם ייכנסו לפה וידחפו את הכדור ומפה מדליקים. אוקיי, אז תראה לי איך זה עובד בבקשה. עם שתי ידיים. אני ארים לך רובי, חכה אני ארים לך.